שורם ברכם את ההרם רחמי צדקתך תמיד לגומלם. ניתנה לי הזכות להיפרד ממך, גיורא. כשעמדתי ליד מיטתך הושטת לי את ידך. חשתי במגע ידו של לוחם אמיץ, ידו של מפקד חד וברור, שהוא דמות ומופת, מודל לחיקוי והשראה. ידו של אדם מדהים, איש משפחה אוהב ואנושי. את ידך השנייה ליטפה באהבה אינסופית מרים, רעייתך קרוב לשישה עשורים. הכרתם בחיל האוויר, איך לא? אנטואן דה סנט אקזופרי, שנודע בזכות הנסיך הקטן, היה טייס קרב. בספרו האוטוביוגרפי כתב כך: כשהגוף מובס מתגלה העיקר. ואתה גיורא, על אף העייפות והקושי, שמרת על אצילות רוח, על בהירות מחשבה ושיקול דעת. הסתכלת עליי וביקשת שהלווייתי תהיה מכובדת, ושאלת, יהיה מכובד, נכון? הידקת את לחיצתך החזקה בידי, לחיצה ממושכת. שנינו סירבנו להרפות. למפגש האחרון עם גיורא הבאתי עמי את מדליית מפקד חיל האוויר, מדליית מעל ומעבר שמוענקת רק ליחידי סגולה שהשיאו תרומה משמעותית וייחודית לחיל. אלוף במילואים גיורא רום היה סמל ומופת לטייסי הקרב בחיל האוויר בזכות קריירה טיסה מבצעית מעל ל-30 שנה. הוא הוכר כאלוף ההפלות הראשון של חיל האוויר כבר ביותו טייס שחק צעיר בטייסת 119, כשהפיל 5 מטוסים בקרבות האוויר במלחמת ששת הימים.